אני שמח שידענו לצאת טוב מחדר הלבשה בחצי השני. אני לא מקל בזה, רואה, זה לא תמיד קרה. אנחנו מדברים על זה שפה בבית גם צפים איתנו ליותר, וגם קבוצות מרגיעות לפה בלי שום דבר בתחושה שאין להם מה להפסיד, ומשחקות פה הרבה יותר טוב מאשר בכלל, וזה דורש מאיתנו יותר, יותר ריכוז, יותר אנרגיות, ואנרגיות וריכוז זה לא משהו שהיה חסר לנו היום במחצית השנייה. ואנחנו עובדים יפה, והשחקנים כאילו משחקים ביחד, כשאנחנו משחקים ביחד אז זה נראה טוב. נשארו עוד 4 או 5 משחקים, אם אני לא טועה. וכל עוד יש משחקים, אז אנחנו צריכים לשחק ולהיראות טוב ולהשתפר. להמשיך להשתפר כקבוצה. ויש לנו גם דיון אולי קצת לחבר לעניינים, אז אם זה בשבילנו סוג של איזה משהו. יש עוד 5-4 משחקים, אנחנו פשוט צריכים לשחק אותם ולהתקדם, להשתפר כמה שאפשר ולהתחיל טוב את הפלייאוף. תכונן עכשיו לראות מה עם יותם. אנחנו חבל דק מאוד מבחינת הישראלים. חבל דק מאוד, כל הקבוצה הזאת היא סוג של הולכת על חבל דק, ואנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר. אני שמח בשביל בר על המשחק הטוב שלו היום. היה שווה להישאר איתו עם חצי שעה אחרי אמון בוקר, להישאר לזרוק פה אחרי שכבר כולם הלכו, בסוף זה ישתלם. אז אבל בכלל, בר חשוב לנו ואני שמח שהוא נראה טוב, הוא בכושר טוב. היה משחק טוב, חצי ראשון קצת צמוד, חצי שני פחות, אבל הצלחנו באמת לא ליפול בחצי השני כמו שפעמים קורה לנו. עשינו עבודה טובה ברבע השלישי בעיקר וגמרנו את המשחק. וממשיכים הלאה.